החשוב ביותר, שאולי להעביר את התקופה הזאת שכאילו לא הייתה, זאת אומרת להעביר את התקופה כאילו לא קרה שום דבר. אדם צריך לדעת, עכשיו זה זמן להתבונן, איך אני יכול להשתנות, איך אני יכול להשתנות, מה אני יכול לעשות. יש סיפור ידוע ומפורסם, שפעם אחת התקשרו לרב שלום שבדרון, הוא היה מגיד מפורסם, היה ענק, הוא היה גדול בתורה ויראת שמיים ותורה, הרבה אנשים הכירו אותו בתור מגיד, הוא גם היה תלמיד חכם גדול, היה מזכה רבים עצום, וגם עבד השם עם כל הרמ"ח והשס"ה, כן? המגיד הירושלמי, זה היה רב שלום שבדרון, כן, ראיתי דרך אגב סיפור עליו היום, עכשיו זה 28 שנה, משהו כזה לפטירתו, 26 שנה לפטירתו, ראיתי שהיה פעם איזה יהודי אחד שהתחיל ערכים, ערכים התחילה ככה לתת ככה עניינים, ואז היה ויכוח עם איזה אחד שהוא היה חכם גדול, והגיע לערכים, טובי התותחים יושבים, מסבירים, והוא לא משתכנע. כמה שמשכנעים אותו, לא משתכנע. הסבירו לו, יש בורא לעולם, יש תכלית לבריאה, יש מנהיג לבריאה. הבן אדם לא משתכנע. קיצור, רבותיי, הם הבינו שצריכים פה לארגן את הרב שלום שבדרון. היה כנס גדול של ערכים במוצאי שבת, אז, שהערכים התחילו, מוצאי שבת, והתקשרו לרב שלום שבדרון, אמרו לרב, סליחה שככה מהרגע לרגע, יש מצב שהרב מגיע, אנחנו יודעים שהרב חכם וגדול, והרב יכול להסביר, יש אחד קליפה קשה, אבל אם הוא חוזר בתשובה, כל החברים אחריו, הוא כזה מדען כזה וידען כזה, אבל צריכים את הרב, הרב יכול להגיע? הרב אמר, מה השאלה בכלל? כן, הוא היה אריה, ומה השאלה? הוא הגיע עם הקפטן, הוא היה ירושלמי, כן, צ'למרס, כן? הוא הגיע עם הקפטן, עם הזברה הזה, משהו מפחיד, ועם הגלגל הזה של השטריימל, כן? אמרתי לכם פעם, אנחנו עושים את השטריימל עם השערות, כן? באים למקווה ביום שישי, יש שם מלא שערות במים, עם כיפה ומגלגלים, גלגלים, גלגלים, יוצא שטריימל, חבל הזמן. בקיצור, ככה. מגיע רב שלום שבדרון לשם, טוב נכנס, עומד, והוא התחיל, רבו ישי, ככה דבר, איי, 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 ככה דבר, רבו ישי, איי, טוב, הם קולטים ומחכים שהוא יתקוף את הרב, הרב מדבר, הם מחכים שהוא יתקוף את הרב, הרב מדבר, הוא לא מדבר שום דבר, אחרי השיעור אמרו לו, רבנו, למה אתה לא מדבר? מה קרה אתה לא מדבר? אומר רבותיי, איך שראיתי אותו נגמר לי כל השאלות, איך שראיתי אותו נגמרו לי השאלות, אין שאלות בכלל, אין שאלות. אני ראיתי סיפור דומה על הרבי בתולדות אהרון, הרבי בתולדות אהרון הוא היה קודש קודשים, לא של היום גם קודש קודשים, אבא שלו, כן? יום אחד הוא היה בטבריה, והגיע איזה אברך, אמר יאללה כל האדמו"רים האלה, שמעתי, כן, בסדר, עושים ככה עם הידיים, כפוס, שפיץ, נדרכתם, נקפה, בסדר, שמעתי. אמרו לו, הלו, חבל, אתה לא יודע מי זה אדמו"ר, האדמו"ר שלנו קודש קודשים. אמרנו, הוא למדן? אמרו לו, וואה, מה זה למדן? יש לו תשובות של תולדות אהרון שמתכתב בשו"ת קנה בוסה עם הרב ברנדסטופר. כשהוא היה תשובות, שאלות ותשובות, שם באריכות הוא היה גאון עולם. אמר להם, אז הוא אמר לאברך הזה, הגבאי שלו, שמע טוב, הרבי אצלנו מאוד ענוותן, הוא גם אוהב שמדברים איתו בלימוד. תכין סוגיה, תכין סוגיה שאתה רוצה, איזה סוגיה, תכין סוגיה טובה, תבוא במנחה לערבית, אצל אשכנזים במנחה לערבית יש הפסקה. אצל הספרדים, אומרים לרב הרב בכבוד, בוא תגיד כמה מילים, שולה בלטשרית, בוא בכבוד, אצל הספרדים הרב זה כמו כלרת, בכבוד הרב, משעמם, הרב, הלכה, הרב, סיפור, הרב, משל, הרב, תדע לנו משהו, כן, בקיצור הרב, צדקה, תדרים, תעשה משהו, כן, משהו שיהיה. אצל אשכנזים זה לא קרה, אשכנזים יש להם שתי דרשות בשנה, שבת תשובה, שבת הגדול, הרב מגיע עם טלית כזאת ענקית, הוא נראה כמו המלאך של הקרונפלקס. מגיע ככה גדול כזה, מפחיד כזה, נותן להם דרשה, ונגמר. זה הספרדים, זה מלא דרשות, השתבח שמולד. טוב, אבל תשמע, אצלנו יש הפסקה, 20 דקות, חצי שעה, בין מנחה למעריב. תגיע, הרבי ישמח לדבר איתך בלימוד. רבותיי, זה היה בטבריה, הרבי היה בטבריה, והוא הגיע. הוא הגיע לשם אברך, אברך מגיע, טוב, הגיע מנחה, הרבי עלה למעלה, ירד למטה, ירד למטה, הגבאי מחפש. הרבי ישראל, היה פה אברך שרצה לדבר עם הרבי בלימוד, והרבי קורא לו, איפה אברך? איפה אברך? לא מוצא אותו. למחרת הגבאי הלך בבוקר למכולת לקנות משהו לרבי, ככה להתארגן ארוחת בוקר. את מי הוא רואה? את האברך. הוא תגיד לי, שימיקי, למה לא באת? ראיתי אותך במלחה, לאן נעלמת? הוא אומר, האמת, הכנתי סוגיה, הכנתי חבל הזמן, הכנתי הכל. הכנתי, אבל איך שראיתי את הרבי יורד במדרגות, נעלם לי הכל. מהפחד ברחתי, מהפחד. הוא אומר, רק ראיתי את הפנים שלו, מהפחד ברחתי. זה, אמרתי, אולי זה הפשט, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. לפעמים רואים אדם שיש לו תורה, וואי וואי וואי, אז תקום, תברח, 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 חביבי, תברח, לא בשבילך, רבותיי, שרואים את מורנו הרב, רואים את מורנו הרב עם העוצמה, עם הפנים, עם ההדרת פנים, עם התורה, כן, לפעמים אני, הרב זוכר וורטים לפני 50 שנה ו-30 שנה ו-40 שנה, כן, אבל את פתח הדביר הוא לא זוכר, ראית איזה סלע, זה הרבה שגדולי ישראל זוכרים מה שצריך לזכור, כן, מה שצריך לזכור, הוא לא מכניס במוח דברים שלו, תורה, מוסר, נכנס, שבית לרב שפע, ברכה והצלחה, להמשיך להגדיל תורה ולאדירה. עוד אז, כמו שאמרנו, צריכים עכשיו להתעורר ולהתחזק, מה עושים רבו ישראל, מה עושים? רב הזכיר לי עכשיו במשרד, פסוק הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. הרב אמר וורט נפלא מרבי יעקב אבוחצירא. כן, חז"ל אומרים מה זה הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. בזמן שהכל כל יעקב אין הידיים ידי עשיו.
עכשיו לכאורה זה לא נכון, לכאורה, כן? כתוב הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. מה רק אתם אומרים? בזמן שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. אז תחליט, מה הולך כאן, ריבונו של עולם? כל כל יעקב, מה הולך? אז הוא הביא פורטי פייפה, וואי וואי. פשוט אחד זה הכל כל יעקב, הכל בלי, בלי ואף זה הקל. שהכל כל יעקב, כוונה שרפיון, יש ידיים ידי עשיו. אבל פשוט שני, אומר רבי יעקב מוחצרה, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו? שיש תורה, יש מצב שיש ידיים ידי עשיו, כך אומר רבי יעקב מוחצרה, דיבי לפלאים, אני הקטן רוצה להוסיף עוד וורד קטן, מה זה הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו, מה הפשט שהכל כל יעקב, איך זה יכול להיות? כל כל יעקב וידיים ידי עשיו, זה יכול להיות הפוך, דרך אגב, זה דומה מאוד למה שאומרים, אבן עזרא שואל, כתוב שלא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו, האישה היא עזר כנגדו, לפחות ככה כתוב, כן, לפחות כן, ככה צריך להיות, כן, שהאישה היא עזר כנגדו. אני התפלאתי איך באמת כל העולם עדיין, עם זה שכל זה שאנשים שולטות וזה, עדיין האישה מכינה אוכל לבעל, כן, רוב הבעלים, כל זה ששולטות אנשים, אוכל הוא מקבל, בשבת היא מכינה לא אוכל, זה עדיין נשאר. עד שמישהו אמר לי, מה, זה חוק ג'נבה, כתוב בחוק ג'נבה שהאסירים ביטחוניים מקבלים אוכל, ואז הבנתי למה באמת האישה חייבת להביא לבעל לאכול, כן, שגם שהוא אסיר אצלם בבית, כן, היה איזה רווק, עשה מסיבת רווקים, עשה מסיבת רווקים, כולם באו, אתה יודע, ויאמר רווקים, היה שמח שם השיר של וולוז'ין, היה שם שמח, חבל על הזמן, התחילו לשיר שם, היה אורות, איזה אורות, חבל על הזמן. טוב, הוא כולה כך כך התלהב, אמר להם, תודה רבה לכולם, תודה רבה, אני אסיר תודה, אני אסיר תודה, תודה רבה לכולם, אני אסיר תודה. אחרי שנה הוא עשה מסיבת נישואין, שהוא נשוי שנה ראשונה, הוא אמר לכולם, אני אסיר תודה. לפני החתונה, הוא היה אסיר תודה, אחרי החתונה אמר, אני אסיר, נקודה, תודה, יפה מאוד. זה, אני סיפרתי לכם, היה פעם איזה אחד, אשתו חיפשה לו את החליפה, חיפשה לו את החליפה, פקיד זקלת בסי, בכיס, מה היא רואה? את התמונה שלה, יא בויה, אחרי 13 שנה של נישואין, התמונה שלה אצלו, התרגשה, מה זה התרגשה? וואו, למה, אתם יודעים, בדרך כלל חתן, שנה ראשונה, בדרך כלל, התמונה של האישה אצלו בכיס, שנה ראשונה, אחרי שנה זה כבר, אתה יודע, כרטיסים של אושר עד, אתה יודע, זה הרב קו של חסדי נעמי, דברים כאלה נכנסים, כן, מעבירים את התמונה של האישה, כן, אבל שנה ראשונה זה מחזיק, שאר השנים לא, פה 13 שנה, ועדיין התמונה שלה, היא התרגשה, יא בויה, הוא בא הביתה, חבר'ה. רק פתח את הדלת, הוא רואה איזה סלומון אף באוויר, נאי, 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 ומלא דניסים מסביב, נאי, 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 הוא רואה ברבוני אחת מלבד, נאי, נאי, לא הבין מה קורה, יא בויה. אומר אשתי, גברת ריקה, מה קרה? מה קרה? תגידי, מה קרה? ככה פינקת את בושון היום, מה קרה? תגידי, כן, מה קרה? היא אומרת, אני התרגשתי מאוד, אני ראיתי היום בכביסה את התמונה שלי, את זכה בחליפה, התרגשתי. הוא אומר לה, התמונה, כן, היא מאוד עוזרת לי. אומר לו, מה זאת אומרת התמונה עוזרת לך? ונגיד לך מה קורה לי, כל צרה שיש לי בחיים ועובר עליי משהו, אני מוציא את התמונה שלך ואומר לעצמי, דוד, עברת הצרות הרבה יותר קרות מהצרה שאתה עובר עכשיו חביב, כן? עברת הדברים הרבה יותר גרועים, תחזיק מעמד, תחזיק מעמד, זה בסדר. אנשים עוברים, אנשים עוברים, בכל אופן צריך להיות עזר כנגדו, כן? אז חז"ל אומרים, זכה, כתוב שמה, לא טוב את אדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. רגע, מה הולך כאן? כנגדו, מה זה כנגדו? אז חז"ל אומרים, זכה עזר, לא זכה כנגדו, ככה הוא חז"ל, נכון? אם אדם זכה עזר. אומר אבן עזרא, זה דרש, זה לא הפשט, זה דרש. הפשט זה עזר כנגדו. שאישה נגדך, שאישה נגדך, זה העזר. מה, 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 מה? שאישה נגדך זה עזר? שאישה נגדך, לכאורה זה לא טוב, כן, זה דברים לא טובים. אז מה הפשט כאן? רבו יסי, שהוא פשט, וואי, וואי, איזה פשט יפה. פשט יפה יפה, מה הפשט? רבו יסי, מה הפשט? הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, מה זה עזר כנגדו? גם מה זה שיעקב אבינו מגיע, זו שאלה שאני שואל כל שנה שמגיעים לפרשיות הללו, לא מובן חבר'ה, מגיע יעקב, כן, שואל אותו יצחק מי אתה, ואז הוא מתחיל עם הלמדנות, אנוכי עשיו בכורך, ורש"י אומר, הוא היה בחור ישיבה יעקב, אומר לו אנוכי, פסיק, עשיו בכורך, שלא יהיה שקר, אתה יודע, זה נשמע כאילו שהוא כלולי, אנוכי, למה יעשה, אני ינקב, אנוכי, למה יעשה, עשיו הוא בכורך, כן. ככה זה נשמע יותר טוב, נכון? אני מדין ינקב, זה מדין ינקב, לא איסוף, כן? הבכור זה השעיר לעזאזל שיושב שם הכתום. הוא שם, ריבונו של עולם, מה, זה שקר? יצחק מרגיש, בוא בבקשה אליי, אני עושה, כשנה אליי ואמרו שלך בני, הוא מגיע, טוב, קיצור, נוגע בו, הוא מרגיש שערות, אז מה זה, חבל על הזמן, עשיו היה שעיר לעזאזל, כן? בקיצור, אחרי שערות, חבל על הזמן, אומר, הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו.
מה הולך כאן? מה הולך כאן? טוב, אומר לו, אתה בני עשיו? אומר לו, כן, כן, תהיה רגוע, בני עשיו. כל גול יעקב, ידע מי עשיו? שואל הרמב"ן, לא מבין מה. א' ב', א' ב', אתה בא, רגע, מה זאת אומרת? אם אתה שם חלוק של עשיו, אתה נהיה עשיו? צריך לעשות את הקול של עשיו, שישמעו את הקול של עשיו. מה הולך כאן? כן, אני מספר תמיד, הרב, שאני הייתי ילד, שהתחלתי להתחזק, ככה התחלנו ככה להתחזק ולהתחיל. אז אמא שלי לא הייתה לי מסכימה, היא קיבלה עצבים, אין יותר שיעורי תורה. אתה מתחרפן, אתה משתגע, הולך לעזור לי בתשובה, כבר בודק את המזוזות, לראות שלא קרה כלום, שמע מה קורה, אין יותר שיעורי תורה. טוב, אני לא רציתי לריב איתה, היא מרוקאית, היא מרוקאית, זה קצת בעיה לריב, זה מסוכן, עדיף לא לריב. לא רציתי עליה שלום, קיצור, לא רציתי לריב איתה. טוב, היה בהתחלה, אחרי זה ברוך השם הכל בסדר היה, אבל בהתחלה, היא לא הסכימה. אני הייתי קורא לחברים שלי מהתיכון, חבר'ה מהתיכון, שיבואו, וחבר'ה חילונים, שיגידו שהולכים למסיבה, הולכים לכדורגל, היא הייתה רואה את החבר'ה האלה, יופי יופי, לך איתם, זה החברים הטובים, לך איתם, הם יראו לך את הדרך, לך איתם. טוב, יום אחד נתקעתי, ואם אני לא טועה, אם אינני טועה, או שזה היה המוהראש שהגיע לבית הכנסת בית אליהו בחולון, או מורנו הרב שהגיע, אם אינני טועה, כן, זה היה פעם הרב בוגרבי הביא אותו, אם אינני טועה. טוב, שימו לב טוב, את המוהראש או שם, בית אליהו של הבוחרים, והייתי רוצה ללכת, רבותיי, בקיצור, אין לי חברים, באמת הייתה מסיבה באותו יום, כל החברים במסיבה שלי מולדת של חבר בתיכון, יש לי רק חבר אחד שהוא חזר בתשובה. עכשיו הוא חזר בתשובה, גידל זקן של הסמכות, אתה יודע, זקן, אתה יודע, של השמיטה, משהו עם קסקסים, חבל הזמן, זקן פר ואדר, באתי זקן, חבל הזמן, אתה רואה, מנגו, בננה, מלון, דבש וקינה, משהו, חבל הזמן. עכשיו, אני אקרא לו, אמא שלי תקלוט, התקשרתי, אמרתי, שמע, יש מצב שאתה בא אליי בלי כיפה, רק להוציא אותי, ואז אומר לי, שמע, ליאור, מה, אתה משוגע? אמא שלך תראה את הזקן. אמרתי, שמע, אמרתי לו, תגיד שאתה פריק, אתה יודע, יש כאלה פריק, תגיד שאתה היפי כזה, כן? תגיד שאתה זה. אמר לי, מה זה, היא תאכל את זה? אמרתי, כן, מה הבעיה, מה? תגיד שזה סגנון, כן, התחפשת להרצל. מה הבעיה, כן? גם הרצל היה עם זקן בלי, זקן ועוד פרק בלי כיפה, זה מטומטם אמיתי, כן? אבל מה? תגיד, מה הבעיה, תגיד שככה היה. נגמר, חבר'ה. הוא אומר לי, גלעזר, שמע, אני בא, אני, עכשיו, הוא היה בעל תשובה, מה זה בעל תשובה? וואי, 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 הוא גידל זקן לכל הכיוונים, בספירת העומר זה הגיע לו לעיניים, אתה יודע, הוא היה נראה כמו אשתו של אחמד יסין, אתה יודע, את פה, זה היה מגיע, חבר, משהו מפחיד, כמו רעלה על הפנים, חדר בתשובה עם כל האנרגיות, חבר, חדר בתשובה, והוא היה מדבר כל הממונה וזה, טוב, אמרתי, שמע, תבוא, אבל בלי בלגן, כן, תבוא, תגיד שיש מסיבה, או כדורגל, אני כבר לא זוכר מה היה, תגיד לי, אמא שלי, שאנחנו יוצאים, 5 דקות תבוא לחדר שלי, כאילו אנחנו מתארגנים, ויוצאים. הוא נכנס, דופק בדלת, אמא שלי מסתכלת בעינית, רואה זקן, רואה שערות, הוא... לא רק זקן, גם היה לו כזה, הרבה שיער כזה, משהו מפחיד, כן? בקיצור, אמא שלי מסתכלת, אומר לאבא שלי, שמוליק, מה זה? אני רואה שאיזה שיח דופק בדלת, תגיד לי, מה קרה שם? מה קרה? וואי, וואי, וואי. טוב, טוב, היא פתחה את הדלת, מי אתה? אומר לה, מה, את לא מזהה יפה? את לא מזהה? אומרת, מה, אתה רציני? מה זה הזקן הזה? מה, תגיד לי, שהיא גם אתה חסרת בתשובה, השתגעת כמו הבן שלי? אומר לה, נראה לך? נראה לך? זה היום האופנה, את לא מעודכנת, יפה, את לא מעודכנת. זה האופנה, ככה כולם הולכים עכשיו, חבל לך על הזמן. ולכן תראי, אני גם מלא שיער, כי זה אצל הדתיים, אין הרבה שיער. בקיצור, רבותיי, אכלה את זה, בלעה, נכנס לחדר, אמרתי, יופי, מצוין, מעשה נבון, סודיות מובטחת, נכנסנו, רבותיי, יצאנו מהחדר, כאילו התארגנו, יצאנו מהחדר, ופה קרתה תקרית. אמא שלי מרוקאית, היה לה בבית קנקנים כאלה מזהב. נחושת וזהב, הם מאוד אוהבים את זה המרוקאים. הם שפשפים את זה לפני כל שבת, וזה יפה כזה. רבותיי, בקיצור, הזקן שלו נתקע באחד הקנקנים. עכשיו, יש בזה רעש, שאתה נוגע זה פאום, זה נשמע רעש. זה נשמע כאילו זה נשבר, אבל זה לא נשבר, זה סתם נגיע של אחד בשני. חבר'ה, נתקע לו הזקן, הזקן רמסיני, כן? נתקע לו הזקן באיזה ידית אחת, פאום, חשבה. הוא נכנס לסרטים שזה נשבר, זה יקר. הוא התחיל לצעוק לאמא שלי, יפה, יפה, סליחה, יפה, מכילה, יפה, תגיד לי שאת מוכלת, יפה, אחרי זה חוזרים בגלגול, יפה, יפה. אני אומר לו, סתום את הפשרה, מה אתה עושה? לא, תגידי, זה נקרא תאונת עבודה, תגיד לי, אתה נורמלי, מה אתה עושה? יפה, סליחה, יפה, מכילה. היא אומרת לו, תגיד לי, מה אתה נורמלי? קודם כל לא קרה כלום, דבר שני, אני רואה שאתה גם, אתה באמת, חזרת בתשובה, מכילה, הוא אומר לה, לא. חיכיתי את ליאור, מה יש לך? את הבן המטומטם שלך, חיכיתי אותו, חבל על הזמן. אכלה את זה, בלעה, ברוך השם. אמרתי לו, לך, לך, עשית את הפדיחה, לך, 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 לך.
אבל תגיד, אתה בא לבית שלי, להוציא לי שיעור תורה, ומתחיל לדבר איתי עכשיו על אמונה, ולחזור בגלגול, תגיד, מה אתה עושה בלגן? זה נקרא תאונת עבודה. אהבתי לרבותיי, מגיע יעקב, מגיע יעקב, נכנס, אתה בא עכשיו להוציא, מה, אתה עושה כל של בחור ישיבה? כן, מי אתה? למה יישא אני ינקב? אבל מדינה אני איסוף. בכלי ראשון אני ינקב, כלי שני הצולדת אני איסוף. אז למה יישא, אם דנים על זה בנקודה האופטית, תגיד, מה עכשיו אתה בסביב, אתה בשיעור כלולי? תגיד, ודרך אגב, מה זה הכל? מה אתה עושה כל של בחור ישיבה? צריך ללכת למואזין, או להזכרה של בוחרים. ללמוד את הטון של אסף. לך תשמע, שמונון, קולון, ככה. ושואל אותך, מי אתה אומר, אנוכי, בכל לכור. טוב, תן לו משהו. מה אתה עושה לי קול של אשכנזי עכשיו באופרה? אני אגיד עם הילדים, מה? תגיד שאתה, זו השאלה שהוא שואל הרמב"ן. כמובן שהוא לא שואל את זה כמו שאני שאלתי, כן, הוא לא העיז לי שואל את זה כמו שאני עשיתי את זה. אבל, בכל אופן, ככה שואל הרמב"ן. איי, רבו ישראל, אומר הרמב"ן, יעקב לא רק לקח את החלוק של אסב, יעקב גם עשה את הקול של אסב. הוא הלך למואזין ובדק איך עושים את הקול של אסב, אמר לו, מי אתה? אמר לו, אנוכי, אסב בחורך אבא, קום יאכל מצא, יפה, ברוך השם, למד. אז בקיצור, אם באמת הוא למד את הקול של אסב, אז איך הוא תפס אותו? אומר רש"י וגם הרמב"ן, איך הוא תפס אותו? שם שמיים שקרו בפיו, אין דרך הרשעים להזכיר שם שמיים, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. אומר יצחק, אין דרכו של הרשע הזה להזכיר שם שמיים, פה הוא עלה עליו, כאן הוא עלה עליו. וואי ורבותיי, אז כולם שואלים? רגע, אם כבר שמת את החלוק של אסב, וגם עשית גם את החיקוי של אסב, הלכת ללמוד את הטונים של אסב, הכל הסתדר, אז למה אתה מפיל את עצמך ומזכיר שם שמיים? היית צריך להגיד, אני הבאתי, מי הביא? אני הבאתי. מוראי ורבותיי, אומרים רבותינו בעלי המושג, כך אומר הסבא מכלם, שיעקב מוכן להגיד, לשים את החלוק של אסב, יעקב מוכן גם לעשות את הכל של אסב, אבל להגיד, אני עשיתי ולא הקדוש ברוך הוא, זה לא מסוגל להגיד, לא יכול להגיד, יכול להגיד הכל, להגיד שאני עשיתי ולא השם יתברך, זה הכל הקדוש ברוך הוא, לא יכול להיות, וואי, רבותיי, זה תירוץ יפהפה, תירוץ חזק מאוד, אבל יש עוד תירוץ אחד, מה זה הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו, רבי זה ישבו אותו, יש הרבה אנשים, בפרט אלה שחוזרים בתשובה, יש להם קשיים, חוזר בתשובה ופתאום מתחיל קשיים, וואו, זה באמת כבד עליו, באמת קשה. ואז הוא אומר, חבל שלא נולדתי בבית, במאה שערים, איזה בית נולדתי, אבא שלי כיתה טיפולית, אמא שלי גם, בגיל 3 עם יועצת, תומכת ומנגנת, ואני גם גדלתי באיזה שכונת נווה הציד שם רחוק, ברחבה על הזמן, תראי, חבר'ה רחוקים, יש להם שאלות, עכשיו אני נמצא בהרבה מלונות של מפונים, עכשיו יש הרבה דרשות, מלונות של מפונים, חבר'ה, אתם לא יודעים איזה רחוקים הם, מצד אחד רחוקים, מצד שני הם רוצים לשמוע, כן, יש מלון אחד בתל אביב, בעלת המלון, התקשרה, שלום לכם, התקשרה לאחד הרבנים של אחד הפעילים, בוא לא שומע, תעשה טובה, תביא לי רבנים, הוא התקשר לו, אמר לי, הרב גלזר, דחוף, תביא לי תאריך מהיום להיום, אמרתי, אין לי מהיום להיום, אומר, תשנה, תגיע, זה שעת רצון, כי השמאלנים לא מסכימים שיבואו רבנים למלון, הם יודעים שהארגונים על התחלה ניצלו את זה להרבה דרשות, הם יושבים, יש ארגון אחד דרשה שנקרא ארגון הלל, שדרך אגב הארגון הזה, הם נתנו 200 כרטיסים לחבר'ה שם במסיבה, זה ארגון שהוא רואה איזה בחור ישיבה, נופל בישיבה, הוא עוזר לו. נתנו להם 200 כרטיסים בחינם, 15 חבר'ה מהכרטיסים האלה נפטרו, השם ישמור ויציל, והם קולטים שנכנסים רבנים למלונות, מתקשרים לבעל המלון, נעשה לך הפגנה, אתה עושה כאן הדתה, תפסיק לעשות, קיצור רבותיי, יש מלחמה להשם בעמלק, זה ערב רב, ידוע בספרים הקדושים, שיהיה גלויות כמו שהרב דיבר, כן, גלות אדום, ובתוך גלות אדום יוצאת גלות ישמעאל, ובתוך הגלות ישמעאל יש עוד גלות, גלות הערב רב, זה הגלות הכי מסוכנת שיש, גלות הערב רב, זה הגלות הכי מסוכנת שיש, השם ישמור ויציל. הם יושבים שם חביבי ורק חורשים מזימות, איך להיזהר שהעם לא יעשה תשובה. זה בלי בלעים הדבר הזה. רבותיי בקיצור, אני יושב שם, ואז אמרו שמה, מביאים רב כליל, לא רב זה, רב כליל, רב זה, ואחד אמר שמה, זה מישהו אמר שמה, זה סטנדאפ. הרב שמעון פרץ שיהיה בריא, הוא עושה חיל, הוא הולך למקומות, ובאמת, הוא נכנס למקומות שלא מסכים להכניס רבנים, ואומרים שזה סטנדאפ, הוא רק עושה סטנדאפ, בסוף הוא נותן להם קצת כאמונה וזה, הוא עושה חיל. עצם העובדה שרואים אדם חרדי שמח, נותן מוסר, נותן זה, זה קיצור. הגעתי לאחד המלונות, אז רשמו הרצאה, מעודדת לתושבי הדרום וקריית שמונה. זה מלון של... קיצור, אני מגיע לשם, חבר'ה.
אתה יודע, חבר'ה רחוקים, כבר כמה, כבר שלושה שבועות שאני מגיע כל פעם למלון אחר. בעלת המלון בתל אביב, היא אמרה, תביא לי את הרבנים, לא מעניין אותי מה יגידו, שיעשו לי הפגנות. למה? זה חבר'ה דרומים, שאליהם יותר מדי מועדונים ומסיבות, פתאום באו לתל אביב, בלב תל אביב, לב תל אביב, מועדונים, מסיבות, חוזרים לה כל לילה, מסוממים, שיקורים, היא אומרת, תביא פה איזה רב, שידבר. טוב, הגעתי לשם, הגעתי לשם, נכנסתי, רבותיי חבר'ה באמת רחוקים, וואי וואי וואי, מה זה רחוקים? כן, סיפרתי להם דבר, אתה ידוע שאני מספר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חברים יקרים, שמעתי בשבוע שעבר עם הברכות, כן, אתה גיבור פסיק, לעולם פסיק, כן, בהשגות, ככה! התפילה נראית אחרת לגמרי, חברים יקרים, אתה אומר מלך, אתה נהיה עבד השם, אתה נראה את ההשגות, כן! זה משהו לא. נכנס להשגות, וואי, מורי ורבי. אבל אתה כל פעם שבחן, נזכר בו, הוא לימד אותנו איך לברך. טוב, רבותיי, שימו לב טוב, אני חוזר שוב פעם. אז בקיצור, נכנס שם למלון. טוב, אני רואה חבר'ה, אני רואה חבר'ה חוקים, עכשיו אני נמצא בהרצאות, אני מכיר, אבל פה אני אומר לכם, זה חבר'ה שלא שמעו שיעור תורה. יש שם חבר'ה שפעם ראשונה שמראים פרצוף של רב, ובפרט רב כזה מוזר, גם בלי זקן, בחיים לא ראו, כן? גם בתמונות לא ראו כזה רב, חוץ מזה ארגון בז'נבה, אתה יודע, שם הכנס של האום, של הכמרים שם. בקיצור, שימו לב טוב. שימו לב. שימו לב. טוב. הייתי פעם בכותל. הייתי פעם בכותל, אז שאלתי מי, חיפשתי איזה, איפה נמצא הרב יעקב עדס, אמרו לי, הוא נמצא באיזה בית מדרש. שאלתי איזה אחד חוצניק, אמרו לי, excuse me, you are rabbi? או you are גלח, כאילו, כל מיני, הוא לא הבין מה זה. הוא אומר, what is this, you are rabbi? הוא לא הבין מה הולך שם, כן? בקיצור, מה שלא יהיה. נכנסתי לשם, חבר'ה, אז אמרתי לדבור את הידוע שאני אומר תמיד על אמונה, שאדם על הבוקר שותה כוס קפה שחור עם חלב. ועל הבוקר יש קונפליקט, כי הקפה בצבע שחור והחלב בצבע לבן, הקפה מר, הסוכר מתוק, המים חמים והחלב קר, לכאורה לא מובן מה נסגר איתך אחי, שחור או לבן, מתוק או מר, חם או קר, מה נסגר? תשובה, יהודי אומר לה' יתברך על הבוקר ריבונו של עולם, לא משנה אם יהיה יום שחור או יום לבן, יום מתוק או יום מר, יום חם או יום קר, העיקר שאתה איתי, שהכל נהיה בדברו, זה מאוד יפה. אז אמרתי להם את זה, העיקר שאתה איתי, שהכל נהיה בדברו, פתאום כולם צועקים לי, אמן! בלי שום קשר, בלי שום קשר. איזה חדק, צועקים אמן, טוב, רבותיי. לפני שבועיים הייתי באיזה מקום, בא לה זה שהריבי אותי, ממש מה, אני מביא להם כיבוד. הרי הם לא מכירים אותי, הם לא מכירים רבנים. את הרב סמיר כולם מכירים. זה, הוא נכנס שם כל הזמן ככה במדע וזה. אבל לא מכירים, הרב גלאזר, הרב פנגר, אז מביאים להם, או שעושים להם הגרלה על חנוכיה, או שהביאו להם כיבוד. הביאו איזה כיבוד עשיר, משהו כיבוד רציני. אני מגיע, באמת רואה כל אננס כמו אבטיח, השתבח שבולד, אמרתי לשמה צדיק. תן להם לאכול 10 דקות, אחרי זה אני אדבר. כי לא נראה לי, ביחד זה לא ילך. שבו אכלו, ועכשיו הברכים אומרים להם, העץ, אדמה, מזונות, שהכל. תגיד לי, מה זה? העץ, זה מה, טוב, נכנס שזה 10 דקות של ברכות, הרגשתי בהפרשת שחלה של הרבנית, זה קיצור, לא משנה, היה בברכות היפה, טוב, אחרי 10 דקות, התחלתי להרצאה, התחלתי להרצאה, הגיע איזה אחד מבוגר בין 114 ו-4 חודשים, באמת, הוא על רטט, הוא לא רוצה לעבור למצב שקט, אני שמעתי שאפילו נכדים אמרו לו, שמע סבא, תשחרר את הירושה, באמת, כאילו, מה אתה נתקעת בעולם הזה, סליחה, יש עוד עולם, מה, הנכדים נטישים, נו באמת, מה, זה בתורך ציבור, אתה לא יכול להישאר בו בעולם. ואולם חבר'ה, אני לא הולך לבית עולמי עד שלא נגמר הביטוח לאומי. שמעתם חבר'ה? לא הולך, כן. כאן בטיפו נולדתי, אני כאן נשאר. טוב. הוא נכנס, הוא שמע את הדרשה, הוא מסתכל עליי ככה, מסתכל ברחוק, יושב בסוף. פתאום הוא קלט שיש מאחורה תפוחים עסיסיים. הוא שאל, אני שאלדו, מה זה זה? אמר לו, אתה יכול לקחת? הוא בא לאכול, אמר לו, היי. עכשיו, כל זה תוך כדי הרצאה אני קולט. אמר לו, תברך. אמר לו, בא לברך. אמר לו, העץ, אמר לו, אני מכיר, אני מכיר, מכיר העץ. מכיר העץ, טוב. הוא תופס את הפוח ואז הוא עושה לי, עצור, עצר אותי. אמרתי, אוקיי, כן יש לי, מה קרה? הוא אומר לי, תעצור, ואז הוא התחיל. ברוך אתה מלך העולם, לא אמר את שם השם, לא יודע מה קרה שם. ברוך אתה מלך העולם, בורא עצי הבשמים.
אתם יודעים מה הכי קטע? שאף אחד לא צחק, זה הכי קטע, אני יודע ככה קטע, אף אחד לא צחק, תבינו מה קורה, תבינו מה קורה שם, השתבח שמולד, השבוע האחרון שהייתי, הייתי באיזה מקום, מרוקאי אחד מסדרות, צדיק, צדיק, הוא קיבל טלפון באמצע השיעור, ואתה איזה טלפון ישן כזה, מכיר את הצלצול הזה באמצע הרצאות, ועד שהוא עונה, זה עד שלי, ואז הוא עונה ואומר, מי זה זה? מה קרה? לא יכול, אני באמצע מופע. באמצע מופע. עבודי, עכשיו החבר'ה, עכשיו הלב שלהם פתוח, חבר'ה. הלב שלהם פתוח, הלב שלהם פתוח. שבוע שעבר ראיתי באיזה מקום, עשינו עול מלכות שמיים. ראיתי אחד בן 70, צדיק. לא נראה דתי, צדיק, רבותיי. התחיל לבכות, יוצא החוצה וזה. ואז כשיצאתי החוצה, הוא אמר לי, בוא לפה. הוא אמר לי את זה, בוא לפה, פחדתי. הוא אמר לי, חזק, חזק. פתאום הוציא את הארנק, ראיתי גם שהארנק שלו חזק מאוד, דרך אגב. הארנק מאוד מאוד חזק, ראיתי שם נפוח ביותר. הוציא שם איזה 200 שקל, עושה לי, חלות לאברכים. כמעט הרביץ לי, חלות לאברכים. איזה צדיק, חבל על הזמן. היה עוד אחד הביא לי חלות לאברכים בעדינות, זה חבל על הזמן, לא יודע מה תעשו, חלות לאברכים. רבותיי, שימו לב, שימו לב. עם ישראל, עכשיו הכל פתוח. עכשיו מה, עכשיו אני מתחיל לדבר איתם, מתחיל לדבר איתם, ובסוף אני רוצה שיזוז משהו. מדבר על שבת, פתאום על צניעות, פתאום החבר'ה שהזמינו אותי נלחצים. ומה קרה לרב? מה קרה? מה קרה? אתם חבר'ה, אני לא עושה סטנדאפ, אני בא לתת מוסר בסוף, כן, אני לא עושה בו, זה לא סמי, אני עושה בו, באתי, קיצור, אתה רואה שהם רוצים, הם יוצאים החוצה, אומר הרב, אני רוצה, קשה לי הרב, אני רוצה, קשה לי, באמת קשה לי, אני באמת רוצה באמת, ובאמת רוצים רבותיי, וכאן מגיע כוח, שצריכים לתת להם את הנקודת הדחיפה, ואתה רואה, פה, אם נצליח עם זה רבו ישראל, אמרתי לכם בשם הרב בוגר שטרן, שהוא אומר בשם הבעל שם טוב, שמלחמת גוג ומגוג, צריכים להתפלל שהיא תהיה רוחנית, אפשר להפוך את כולה לרוחנית, ככה הוא אמר, הוא אומר ששפיכות דמים הכוונה חזרה בתשובה, אדם שובר את הסמארטפון שלו, אדם שובר על העיניים, זה שפיכות דמים, והוא שואל הבעל שם טוב, אבל כתוב נקמה בגויים, צריכים לנקום בגויים, איך ננקום בגויים בלי להרוג אותם, הוא אומר שהגויים יראו את עם ישראל חוזרים בתשובה, כאילו מתו אלף פעם, הוא אומר זה הנקמה שעם ישראל יעשו תשובה, שפיכות, עכשיו זה הזמן לעורר, עכשיו הלוואות פתוחים, השאלה היא איך, מה מעוררים? ואתה, אני חושב שצריכים להגיד לכולם דבר ראשון, דבר ראשון, שתדע לך כל זמן שיש מלחמה, ואתה מרגיש שאתה במלחמה, אתה מנצח, אם אתה במלחמה, ברגע שאיבדת את המלחמה, ברגע שאתה מתייאש, אתה מפסיד, זה היסוד, זה מה שצריכים להגיד לכולם, חרדים, חילונים, מתחזקים, דתיים, דתי-לוני, כל זמן שאתה לא הרמת ידיים ולא התייאשת, הכל בסדר איתך, ברגע שהרמת ידיים והתייאשת, כאן זה כבר מסוכן, איפה זה כתוב, אותי, פה זה כתוב אצלנו, כן? שימו לב טוב, נולד עשיו, עשיו נולד, ויצא השני וידו עוקבת ואוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. סליחה? סליחה, שאל בן אדם, איך קוראים לך? אברהם. על שם מי? שם אברהם אבינו. אתה שלמה, על שם מי? השם שלמה בוסקילה, סבא שלי במרוק היה צדיק, אבל הזמן היה שוחט. יפה, מי הוא שחט? לא, בהמות. יפה מאוד, הלאה. ואתה על שם מי? אני קוראים לי נועם אלימלך. על מי? רבי אלימלך מליזנקס. ואתה על שם מי? אני קוראים לי יוגב. למה? כי סבא שלי היה חומוס מנגב. כל אחד יש לו איזה משמעות על השמות. כל אחד, היה לו משמעות על השמות. יש שם. אתה איזה ילדה אחת אמרה לאמא שלה, אמא, זה בגלל הקורונה? שנולדתי בקורונה, קראתם לי את השם המוזר הזה? היא אומרת לה, מה פתאום אלכוג'ל? זה לא קשור, חמודה שלי. לא קשור. קרא לה אלכוג'ל. כן, שבח שמולד. רבותיי, שימו לב טוב. טוב. לפי כל שם, ובפרט מי שלומד את הגמרא מסרט ברכות דף ח', אומרת הגמרא, לכו חזו מפעלות אלוקים אשר שם שמות בארץ. אומרת הגמרא, אל תקרא שמות, אלא שמות. שמות של האדם זה מפעלות אלוקים. רבנו אריזל אומר שהשם של האדם זה רוח הקודש, שנזרק בהורים, מפעלות אלוקים. יעקב, למה קוראים לך יעקב? אל תשאל מה היה בלידה. נולדנו אני ואח שלי, זה הצעיר הזה. תפסתי לו באקזמה ברגל. ויקרא שמו יעקב. יעקב אבינו. בחיר האבות. על מה הוא נקרא? על מה הוא נקרא? ויקרא שמו יעקב על שם מה? וידו אוחזת. מה, חבר'ה, זה צחוק? זה שם של יעקב? זה צחוק של יעקב?
כן, בנימין, בן עוני, מובן, כן, ראובן, רומבה בן בני לבן חמתי, מובן, אבל פה, מה זה שם הזה יעקב? שאלה ברורה, נכון חבר? תשבו תשובה. וואי, וואי, תשובה, אתה יודע, התשובות הכי יפות זה בסיפורים. רבי, זה סיפור, אני חייב לספר לכם סיפור, איזה סיפור שהיה. אני הייתי כאן במיד, באותו שבוע של אחרי, נכון, מיד אחרי שמחת תורה, בשבוע הזה של בין הזמנים. בראשית הייתי בקהילה, אחרי זה נוח, הלכתי לדרוש בישועה ליהודה, בית הכסף שנקרא ישועה ליהודה, כאן בבני ברק. הרב ישועה לוי, השם ישמור אותו. התקשר אליי, אמר לי, הרב, רוצים לשמוע? בוא תן לנו דרשה בליל שבת בתפילה. אני משתדל מאוד שאני כאן בשבתות בבני ברק, לא לעזוב את הקהילה. למה? שמלא אני יוצא שבתות, ואז כאילו, תשמע, הרב משאיר אותנו לבד, וזה. משתדל מאוד שעולה בלגן עם הקהילה. אבל בגלל שהמצב הוא מצב עכשיו עדין, אני יוצא. יוצא, הסתדרו, הכל יהיה בסדר. אז אני עושה שיעור כן, שיעור לא, תשע, אני כן עושה תפילה, כן, לפי העניין. טוב, אמרתי, תשמע, אני מגיע לדרוש, אני לא דורש עכשיו 20 דקות. אני לא בא, לא פותח מכונה על 20 דקות. חומר לבד עולה לי כסף, זה בלי, זה מגבד, זה נעליים, אני מפסיד עליך. שאני לא יכול, אני לא פותח. מכילה, אל תיכנס, כן. אני בא להרצאה רגילה, אני בא ברגל, וכולי, תשמע, זה רגל, תשמע, זה בכל אופן. אומר לי, הרב, כמה אתה רוצה לדבר? אמרתי, תשמע, אני בקהילה אצלי מדבר בליל שבת, קרוב ל-45 דקות, 50 דקות, תפילים גם שעה, בחורף. יש זמן, אנחנו עושים בהתרת נדרים בערב ראש שנה, מתירים את כל הקללות של האישה בבית שמקללת את הבת המאוחר, אני עושה לכולם בערב ראש השנה, התרת קללות, אין כאן קללות, הכל בסדר, אין כאן עין הרע דנשים ודה אנשים, אין כאן פיצוצים דשונאים ודאוהבים. אמר לי הרב, כמה אתה רוצה לדבר? אמרתי לו, שמע, לא יודע כמה יצא, בלי הגבלה, הוא רשם במודעה, במלכה לערבית, ידרוש הרב גלזר, חושב למטה, בלי הגבלה. הייתי בטוח יבוא 20 חבר'ה, כאילו אני והוא ועוד שתי מניינים ככה שיהיה ככה, שיבורכו, חבר'ה מפוצץ, אנשים רצו לשמוע, דיברתי, באתי ודיברתי, כשיצאתי מהדרשה, תפס אותי חבר שלי שהוא ראש ישיבה צעיר, סיפר לי סיפור רבותיי, ואפילו שניים, אבל לפי הכוחות ולפי העניינים, אני מתחיל בסיפור הראשון. סיפור רבו ישראל שייתן לנו תירוץ, מה זה? מה זה ויעקב ידו אוחזת בעקב עשיו? מה הכוח של אדם שמצליח להבין את המסר של החיים? וואי וואי, תקשיבו טוב. הוא מספר לי שיש לו מזכירה בישיבה. המזכירה בישיבה אצלו התחתנה בזיווג שני עם אברך בבני ברק. אברך בן 47-48, זיווג שני. אמרתי לכם פעם, איזה אחד הגיע לרב, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך להתחתן, זיווג שני. הרב אברך אותי לזיווג שני שיהיה משורש נשמתי. אמר לו, מה, הראשונה לא הייתה משורש נשמתך? אמר לו, כבוד הרב, הראשונה הוציא לי את הנשמה מהשורש. זה לא היה שורש נשמתי, היא הוציא לי את הנשמה מהשורש. שם ישמור ויציל, רחמנא ליצלן. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, סבל, מסכן, סבל, סבל. אז אחד קם בבוקר, פתח את החלון, אמר, אך, איזה יום בהיר. למחרת קם, פותח את החלון, אך, איזה יום בהיר. ביום השלישי יום, פותח את החלון, אך, איזה יום בהיר. אשתו אומרת לו, מה קרה לך? הוא אומר, לא יודע. אמרת שיום בהיר אחד, תעזבי, תלכי, לא יודע, כן. תראי כמה חלונות, תראי כמה הזדמנות, את לא הולכת, זה בעיה, את לא הולכת. רבותיי, שימו לב טוב, רבו ישראל, איך זה עובד? תראו איך זה עובד. היא התחתנה בסיווג שני עם אברך בבני ברק, איזה אברך מתוק, צדיק, צדיק, מה זה צדיק, מתוק, שותה בנטלה, באמת בחור חבל הזמן, באמת, יש לו רכב, יש לו רכב גם של אברכים, בן 48, רכב של אברכים אבל של פעם, אתה יודע, כשאתה לוקח ימין, הרכב לוקח שמאלה, רכב אחלה לרכב, חבל הזמן, אני תמיד אומר, אין כמו רכב של אברכים, למה אדם קונה רכב ב-200,000, אין לו יום ולא לילה, אויש, איזה שריטה, אויש, אברך נוסע בכיף, לא אויש ולא מויש, מבסוט נוסע, מבסוט מזמזם, פתאום הוא שומע מאחורה, פאח! הוא נלחץ, והאברך רוצה להגיד לו שאין מה ללחץ, אז האברך רוצה לפתוח את החלון, אבל הוא לא יכול לפתוח את החלון, כי אין ידית, אז הוא פותח את התא של הכפפות, מוסיף משם פלייר לפתוח את החלון, כן, פותח, הוא אומר לו מאחורה, הכל טוב אחי, הכל טוב אחי, הוא אומר לו מה הכל טוב? דפקתי לך את הבגש, הוא אומר, הכל טוב, בזכותך זה ייפתח עכשיו, אחי, כן? עד עכשיו גם לא נפתח, בזכותך ייפתח. כמה אני צריך לשלם לך על פתיחת הבגש? ככה זה עובד? הקיצור, רבותיי, תקשיבו טוב איך זה עובד. והנה, מוריי ורבותיי, תקשיבו טוב. הבחור שכזה מספר לי, האברך מספר, מספר לי הראש ישיבה, שהמזכירה התחתנה עם אברך, ויש לה בן מניסויים קודמים, שהבן הזה ירד מהדרך. ירד מהדרך, התחיל להגיע לחילול שבת, מכנסיים צמודות, תספורת, חצי הרב גלזר, חצי ניסים גרמה, משהו מפחית. טוב, באמת ככה עשה, ידרדר,
כמובן שהוא לא גר איתה, הוא שכר דירה בבית שאן, הוא גר לבד בבית שאן, לא עם אמא שלו, לא עם אבא שלו. ואמא שלו התחתנה, אמא שלו התחתנה, השתבח שמולד, התחתנה עם האברך הזה, וחלק בעומר, תפשית בג' החלק בעומר, התחתנה עם האברך. אמא שלו אומרת לו, תבוא שבת לבני ברק, תעשה, אומר, עזבי אותי, בעלך דוס, לא נעים לי ממנו, וזה, הוא יראה אותי ככה בתסבורת. אמר לו, בעלי אחלה גבר, תבוא, אתה תהנה, בעלי הוא מנץ', הוא לארץ', הוא אחלה. באמת הוא הגיע שבת, ופתאום הוא רואה אברך, אתה יודעים, אדם שיש לו תורה באמת, הוא כל הזמן שמח. אדם שיש לו תורה, הוא לא יכול להיות עצוב, הוא לא יכול, התורה משמחת אותו כל רגע ורגע, אי אפשר, אין מצב, אין מצב. כן, אין מצב. איך אמר פעם, ששאלו פעם את שלום זלמן אוירבך, כן, איך אפשר להיות שמחים שיש צרות בעולם? איך אפשר? שלום זלמן אוירבך אמר, איך אפשר לשמח בתורה? אדם לומד בשמחה. אולי נלמד תורה, עכשיו נעשה שיעור ככה בדיכאון, בעצמות. יש צרות בעולם. אמר לה רב שלום זלמן אוירבך, תגיד לי רגע, צדיק. תגיד לי רגע, צדיק. זה, הוא אמר את זה בשם יהודי גדול באמריקה שקראו לו רב ויקטור מילר. אמר, אדם לא עלינו יושב שבעה, לא עלינו. ולאדם הזה יש משרדים בכל העולם. ובעשירי לחודש הוא מקבל שכירות מכל המשרדים. הוא יושב שבעה. הוא ייקח את הכסף של השכירות, ויגיד, לא, העולם בצער. הוא ייקח, למה? שמע, זה הרבה כסף. הוא אומר, יהודי מגיע ללימוד תורה ולשיעור תורה, יעשה את זה בצער, זה יעלומים, זה יעלומים. איך אפשר לעשות את זה בצער? התורה היא משמחת הלב. משמחת הלב, מגיעים לתפילה, מגיעים לתורה, צריכים לרקוד ולשמוח על כל דקה שאנחנו בעולם, משתבח שמולד. לכן האברך הזה, מנץ', הבחור, נדלק. אומר לי, אמא, בוא נה, אמא, איזה בעל, איזה בעל. אמא הבעיה ככה, הייתי יוצא אחרת. הייתי יוצא אחרת, עם החונדול הזה היה נורמלי. זה אחלה גבר, איזה לארג', חווה על הזמן, סוף סוף רואים כל האמיתי, לא סופר דרינק, איזה יופי, חווה על הזמן. שנים, שנים, לא ראיתי טפוצ'יפ, זה כאילו הדעה של האוסם. תמיד ראיתי כל מיני דברים, לולו ופרפר נחמד. בקיצור, רבותיי, אבא שלו כנראה הוא עבר איתו קצת. קיצור, עשה שבת אצל אמא שלו, אומר לה, אמא, מאוד נהניתי. קיצור, הגיע ראש השנה, אני מקצר לכם את התהליך. ראש השנה, תשפ"ג. הוא מתקשר אליו, אמר לה, אמא, אני רוצה לשמור את החג, זה יום הדין. אני רוצה לשמור כמה שיותר, קשה ללמוד עם הסיגריות. יש מצב שאני בא לכם לבני ברק, היא אומרת, תגיע, בעלי אמר, אתה ראשון כאן, אתה ראשון, תגיע. במילא ראש השנה אנחנו היינו בבית בלי אורחים, תבוא. הוא הגיע אליהם, הגיע לבית הכנסת, הוא לא דתי, הוא כבר חילוני גמור, מסכן לבחור שכזה, בחלל שבת. מגיע לבית הכנסת, ואיך שמתחילים אחות, התחיל, וואי, וואי, איך שהתחילו, הם לא אמרו קטנה, הוא התחיל לבכות. והקהל הזה, תפילות אברך מסתכל, רואה את ניסים גרם הבוכה, עוד הוא בוכה, אומר לו, צ'ימי גיבבה, צ'ל הגל מגונה, מה קרה? אמר לו, דוד, אני מתרגש, אני מתרגש, יואו. רבותיי, הגיע למחורת בבוקר, את שערי רצון להיפתח, כל פיוט שמגיע, הוא וואו, מתחיל לבכות, מתחיל לבכות. ראי ורבותיי, הסתיים ראש השנה, הוא בא לאמא שלו, מוצא החג, אמר לה, אמא, מה אני יכול לקבל על עצמי? התחזקתי כל כך, אמר לשמוע, בני יקר, אני אוהבת אותך. אתה בחור ישיבה לשעבר, שבת, שבת קודש, בושה וכלימה, שאתה בחור ישיבה לשעבר, לא שבת שבת. אמר לה, אמא, קשה לי. אומרת לו, טוב, שבת הבאה, שבת תשובה. שמור שבת תשובה. אמר לה, אמא, קשה לי, אני בבית שען, עם כל החבר'ה. תבוא לבני ברק. אמר, מה עם בעלך? ישמח, קבל אותך. תבוא. הוא הגיע שבת תשובה. אמר לו, בעלה, אם אתה כבר שבת תשובה פה, עוד יומיים, כיפור. שיהיה בכיפור. ופה מתחיל הסיפור שלנו, חבר'ה. הוא בא בכיפור עם הכיפה הלבנה של אל על. הוא הביא חלוק לבן כזה, אתה יודע, של נילס, לפני שהוא הכיר את אוגי. מחלוקת באחרונים היה שם בדיוק. והוא נכנס שם לבית הכנסת, חבר'ה, קרוקס צהוב, אתה יודע, מלא צבעים עליו. הוא נראה שם איזה עוף מוזר. והחזן התחיל, לך אלי, שוקדי, בכך השקיע ועברתי. הוא מסתכל, הוא רואה את הבחורצ'יק, נחלה דימותיי,
מאי הרתיחו, גחלי חתותיי, וואי, תוכותיי הגדיחו. אומר לו, הכל בסדר, אומר לו, דוד, ככה קורא להבריך דוד, אומר, דוד, נגיד לך את האמת, אני לא מצליח לעמוד בפיוט הזה, מי חיבר את הפיוט הזה? הרב חיים רבי, מורי ורבי, סיפר לנו שבישיבה היה לו אברך, בישיבה היה לו בכולל, הוא למד עם אברך, שהאברך הזה היה בקיא בכל ספרי החפצריים. לא היו לו ילדים לאברך הזה, שנים, בלי ילדים, הוא היה בקיא בכל ספרי החפצריים. יום אחד, החפצריים בא לו בחלום ואמר לו, יוולד לך בן, שאיר את כל העולם. מי נולד לו? נולד לו הרב ישראל מאיר יונה, אפשר להסתכל בחזון ועדיה והליכות עולם, בהקדמה הרב עובדיה כותב, הרב ישראל מאיר יונה, חברותא של הרב עובדיה. אברך יחיד, כן, הרב יצחק יוסף תמיד אומר, רבותיי, יש הרבה אברכים, הרבה אברכים, שטוענים לפני 4,000 שנה, ו-200 שנה שלמדו עם מרן. הדברים הם שקר וחזב. רק שניים למדו עם מרן, כך אמר. הרב בן ציון אבא שאול, והאברך הזה, הרב ישראל מאיר יונה. פעם מורי ורבי הרב חיים דיבר איתו עם הרב ישראל, הוא גאון, אברך גאון. אומר לי, ליאורנש, אני מדבר איתו חמש דקות, הוא נעלם לי, רמב"ם, שולחן ערוך, יורד, איזה בקיאות, בן פורת יוסף, משה עלה, כל הכבוד. הוא אומר, 5 דקות אני מדבר איתו, הוא נעלם לי. הוא למדן גדול. הרב ישראל, יום אחד הוא התעלף, באמצע הלימוד עם הרב עובדיה. לומדים, הוא לא היה, הוא לא, בקושי אוכל, בקושי ישן, רק עושה שטייגר, לומד. יום אחד הוא נפל, על השולחן התעלף, הרב עובדיה לחץ, וואלק, וואלק, קום, אתה לא סתירות, וואלק, וואלק, שבח עליו תה, שבח עליו מים, עלה וירד, טבל ונסתפק, מאז הוא לא התעלף בחיים. רבותיי, תקשיבו טוב, זה פחד. הרב ישראל מאיר יונה מספר, 3:30 בלילה הם מסיימים את החברות עם מרן הרב עובדיה, אני כל שנייה קולט שהרב עובדיה לוקח איזה ספר קטן מהספרייה, לא ידעתי מה זה הספר. אומר, יום אחד עקבתי וראיתי שמרן הרב עובדיה נרדם כל לילה עם הפיוטים של יום כיפור. לך אלי שוקתי, בכך השקיע ועבדתי, וואי, וואי, וואי. הבחור שכזה קורה, אתם יודעים, זה מאוד מרגש, כן, חבל על הזמן. פה עושים את זה ככה, עושים את זה כמו מרוקאים, בוא... לך אלי, כן, צד מורכם זה, לך אלי תשוקתי, צד מורכם זה יפה כזה. גם זה, כולם זה יפה. היום הייתי אצל פרסים, בדגש של פרסים בחולון. אמרתי להם, איך זה הולך אצלכם? אחד אמרתי, לא משנה, הולך. הולך. טוב, בקיצור, יש להם פרסים, רוב הפרסים זה כמו, יש להם כאילו, יש להם כמה, יש להם בטרם שחקים, זה קצת ש... בטרם שיחקים וענקים עם דרום, זה יפה, זה מאוד יפה, המואזין מאוד אוהב את זה, תגיד, זה יפה מאוד, כן, חזק מאוד, כן, זה רץ חזק בין ג'זירה, בקיצור, נמשיך הלאה, נמשיך הלאה, מאוד יפה, מאוד יפה, מאוד מרגש, בקיצור, אני ממשיך הלאה. אמרתי לכם, פרסם שזה משהו טהור, עדין, עדין, עדין. כמו שעושים פתח אליהו, איך הם מקימים את רבי שמעון? קום רבי שמעון, בוא רבי שמעון ג'ונאים, בוא לאבו אבא אבא אבא. חבל, עצמם. בוחרים יותר תקיפים, קום רבי שמעון. אומר, אני לא קם אחי, עד שהבוחר יעשה לו הולך, לא קם אחי. הוא מפחיד את רבי אלעזר. לא יכול אחי, רבי אלעזר פוחד, לא קם, לא קם. עבודה, תקשיבו טוב. לך אלי תשוקתי, וואי, בכך השקיע ואהבתי, יואו, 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 איזה ביוט, איזה ביוט. טוב, נכנסתי לדמות היום, זה לא יוצא לי, יואי, טוב. בקיצור, טוב, כשאני נמצא במקומות של משלמים, אני אומר, צריכים לשלם לי היום 2 מעטפות, אחד הרלה וזה, אחד הרלה וזה, פה אין אף קמינה. בקיצור, נמשיך הלאה, שימו לב, רבו ישי, והנה, יש פה משהו מיוחד, הוא בוכה, ואז הוא אומר לו, מה קרה? אומר, דוד, אני מתרגש כולי. אומר לו, מה קרה? אומר לו, הידיים לא שלי, הרגליים לא שלי, זה הכל שלו. אומר, אני מתבייש, הייתי בחור ישיבה עכשיו, תוך כדי שממשיכים לקרוא את הפיוט. אומר, אתה יודע לאן הגעתי? שול תחתית, וזה בכלל לא שלי. אומר, אני מתנהג בעולם, שהעולם הזה כאילו הפקרות, וזה בכלל לא שלי, הידיים לא שלי. חבר, הוא אומר, בסדר, תמשיך הלאה. תמשיך. לך עיניי ורעיוני. בוא, הוא נזכר מה הוא ראה בעיניים שלו. זה לא שלי. וואי, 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 וואי.
התחיל לפקוט. אברך אמר לו, שמע, כדאי שתמשיך, כי עוד מעט כל נדרה כבר. קיצור, התחיל לערבית, אמר, תעשה את זה אחרי ערבית. אחרי ערבית הוא אמר לה, אברך, תלך הביתה, אני אחזור. חזר אחרי שעה וחצי. אמר לו, מה קרה? אומר, חזרתי לפיוט הזה. אומר, שמע, אני לא יכול לעזוב את הפיוט הזה. קם בבוקר, אומר לו, גם היום יש את הפיוט הזה? אמר לו, לא. מה, אני לא יכול לקרוא את זה? אומר, אתה יכול, בהפסקה תקרא את זה. טוב, הייתה הפסקה. הוא לא חזר הביתה בהפסקה. חוזר, לחיי לי תשוקתי, בכך רשקי ועבדי, ככה. טוב, הסתיים כיפור. מגיע, שתה משהו קטן אכל, שואל את אמא שלו, אמא שלך בבית מחזור שלו עם כיפור, אמר לו, כן, מה קרה? אומר שזה פיוט שאני רוצה לקרוא. ישב 4 שעות, עד 12 בלילה, לחיי לי תשוקתי. למד הפיוט בעל פה. התחבר. רבותיי, רוצה כיפור, למחרת הוא קם, אמא, מה אני אקבל על עצמי? אמרת לו, מה תקבל על עצמך? אתה כבר נהיה פה, כולם עכשיו מתלהבים ממך, איזה רגש, איזה יום כיפר. אמר לה, אמא, מה את אומרת? אמר לו, שבס, שבת, קודש. אמר לה, אמא, קשה לי בבית שען, סוכות, ששבת הבא זה סוכות. נכנסים תחת כנפי השכינה, אמר לה, אמא, אני קשה לי, תבוא לבני ברק. האמת שרצינו ללכת לצפון, למשפחה של בעלי, אבל בעלי אמר, אתה מספר אחד. תמיד שאתה רוצה להגיע, אנחנו רוצים להישאר איתך. או שאתה רוצה לבוא לצפון, אחלה גבר בעלה. שימו לב טוב, רבי ישראל. נכנס לסוכות, הכל היה בסדר. מגיע, הסתיים החג של הסוכות הראשון, מגיע חול המועד סוכות, יום רביעי. קשה לב, מה נשמע בבני יקר? מה קורה בשמחת תורה? אמר לה, אמא, לא, לא, בסדר, לא רוצה לדעת, תיסעו לצפון. אני אסתדר בבית שען. היא אומרת, שמע, אנחנו מאוד רוצים שתגיע. אם לא, ניסע לבית שען, לצפון. אומר, נראה לי בית שען, אני יכול לעשות, כי זה שמחת תורה, זה יותר קל. זה רוקדים רוב היום, ונמצאים בבית הכנסת, וסעודה, אני אסתדר. היא אומרת, נותן לי תשובה סופית. אני מחכה לי תשובה סופית. אחרי שעה הוא מתקשר אליה, אומר לה, אמא, לא, סור, סור, הכל טוב, אני לא מגיע. מה, תהיה בבית שען? אומר לה, הכל טוב. אומרת לו, מה הכל טוב? אומר לה, אמא, לא, הכל בסדר. מה הכל בסדר? אמא, נישטן חפירס, תרדי לי מעברית. רבותיי, הוא קיבל טלפון לפני שהוא דיבר עם אמא שלו. מחבר, כאילו אחרי שדיבר פעם ראשונה, לפני הפעם השנייה, מחבר. חברים, ירובעם בן נבט, לא מתקשר, גבר? לא מתקשר, תנשמת, ילדה, הכלב, לא מתקשר, שבועיים נעלם, אחר כך אנשי קשר, ככה מתנהגים לאחים. אמר להם, חבר'ה, תעזרו אותי בשקט, אני התחזקתי, התחזק, עוד פעם מישהו כאן ידוס, אחי, לאט לאט. אל תגיד רק שאתה לא מגיע למסיבה גם. אמר להם, איזה מסיבה? אולי המסיבה ברעים. אמר להם, נראה לכם, עבודה זרה, גילוי עריות, שמשמור גם בסוף שפיכות דמים. לא מגיע! פתאום תפס איזה מישהו, אמר לו, תשמע, תשמע טוב, אחי. אני מכיר את השטויות האלה. יש לי אח גם חזר בתשובה, תשמע מה אומר לך, צ'רלי גולגולת. תשמע מה אומר לך, צ'רלי גולגולת, אח שלי מור מוח העצם, תשמע מה אני אומר לך, אחי. דוד שלי דוד פיקה, עם מורדכי גיד אכילס. אמר לי כלל, חוזרים בתשובה, לא יותר מדי גבוה. למה אחרי זה נופלים? יש לי אח, חשב שהוא בעל שם טוב, נהיה שבתאי צבי. לא יותר מדי. ראי ורבותיי, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. אני לא יודע איך, לא יודע איך, לא יודע איך. אז אמרתי לכם כמה פעמים בשם הרב וולבה, שהוא אמר שהוא כבר הפסיק למסור שיחות מוסר לחבר'ה צעירים. אמרו לו למה? הוא אמר, אני לא מבין את היצרה שלהם. שרב לא מצליח להבין את היצרה של הדור, הוא כבר לא יכול לדבר אליהם. רב שלא מצליח להבין מה החבר'ה הצעירים עוברים, הוא לא יכול. חבר'ה, אני את זה לא מצליח להבין באמת. איך כזה יום כיפור קדוש, הוא בסוף הולך למסיבה. כנראה שלא מצליח להבין את הדור הזה. רבותיי, תקשיבו טוב. הוא אומר לי, אם אני מצטער, אני לא יכול לעמוד בזה, הוא שכנע אותי, שכנעו אותי איזה חברים, ידע שלא כדאי להלחיץ אותו. עזוב, שיעשה מה שהוא מבין. אבל האם השבת בראשית, שמעתי איזה שבת גבוהה מאוד. שמעתי שבת גבוהה מאוד, למה לקחת לשבת בראשית את הקרדיט שלה? קוראים לה בראשית. חברים יקרים, הוא נסע שם לקיבוץ שם, עם החברים שלו, אבל הלב שלו לא איתו. כל הדרך הוא מזמזם. לחיי ידיי, לך רגליי, וממחית תכונתי. וואי וואי וואי, וזהו, הוא מגיע את הסוף, הוא גם מגיע את הסוף. הביאוני לגן עדנך, ושמתם מנוחתי.
וחמוד נגדך ערום, ומה תהיה משובתי ביום ביאנקח שיב אוכל מפרי דתי. איי איי איי, רבותיי, הוא מתחיל לבכות בדרך, חברים לא מבינים מה הוא רוצה, הוא בוכה, אומר להם, לא, לא, הכל בסדר, שיר מרגש שראיתי. הם מגיעים לשם, הם קפצו למסיבה, הוא לא נכנס למסיבה, הוא לא יכול להיכנס, יום חמישי, הוא לא יכול להיכנס, יום חמישי, הוא לא נכנס. בהתחלה ניסו לשכנע אותו, אחרי זה כבר לא הצליחו לשכנע אותו, הם פשוט עלו בדרגות של הקטורת, שמים נדב שחלת חבנה מכוונה, שם הם עלו מהאק, אק דבריה, חג הדסטלה. כבר לא, לא היה מלדבר. חברים יקרים, יום שישי בבוקר הוא מתעורר, והוא לא נגע בשום אישון שם, לא נכנס למסיבה, הוא לא מצליח. הוא כל יום באוהל שר, לך ידיי, לך רגליי, אומר, אני לא יכול לקייס למסיבה, הרגליים לא שלי, אני לא יכול לרקוד איתם, והידיים לא שלי. אני לא יכול לרקוד מעורב, להכעיס את אדון שמיים, וראה בך ערבד דבר ושם אחריך, זהו את הביאור הלכה בסימן שאין המיטט, בשם הבית אפרים, שיש ריקודים מעורבים, שם שורה קליפה, השטן מוצא מרגוע שם במקום הזה, רחמנא ליצלן. שם השטן מוצא מרגוע, זאת אומרת, השטן הוא לא רגוע. מאיפה הוא מוצא רוגע? במסיבות מעורבות. השטן, או, איזה כיף פה. שם מצא אותה קליפה, למדיוד, למדיוד, תף. היא מצאה את המרגוע. הוא אומר, אני בידיים שלי אלך ויעשה כאלה דברים, להכיס את אדון שמיים, זה לא שלי בכלל. ולהסתכל על כל מיני בנות שיש שם רחמנא ליצלן, העיניים גם לא שלי. לך עיניי ורעיוני, את הרעיונות שלי, את האירורים שלי, אני אכניס במקום תמי. אותה הגיע יום שישי, 2:30 בצהריים, איזה נשמה. אומר, אין לי מה לעשות פה. שם ווייז לבית שען. מסתכל ועושה חשבון. אם אני עכשיו נוסע לבית שען, אומר לה ווייז, 20 דקות לפני שבת אתה בבית. תפס את הרגליים שלו, עלה לגרוטה, היה לו רכב גרוטה, משהו רציני, הוא מספר. תפס, והוא נוסע. איזה שמחה הוא קיבל שם שהוא נסע. נוסע לבית שען. הוא סיפר שהוא התחיל לשיר את זה בניגוד שמח. לך אלי תשוקתי בך חשקי ועליך ליבי וחיליותיי ניי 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 אוי ניי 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 אוי מיי איזה אש נכנס לבית טיק טק אומר לו אין אפילו שקית חלב שקית חלב מי צריך חלב יש לי את הקדוש ברוך הוא היי דבש וחלב תחת לשונך הוא מגיע להתקלח זריז נכנס לבית הכנסת מתחיל לרקוד עם הספר תורה ואתם יודעים אדם שמתגבר על יצר הרע וואי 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 קבל אורות אדם שמתגבר אדם ששובר סדרה אחה אדם ששובר תומה הוא מקבל אורות אילאים, וואי, וואי, רבו ישראל, הוא אומר, אני מרגיש שאני רוקד עם הקודש, הבריחו וישראל ואורי תחדו. היי, דבוקה וחבוקה בך עם התורה הקדושה, ואיזה ריקודים. והוא מרגיש, אפשר, הוא מספר שאפשר, וואנו, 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 אוי עבדה דקודשה בריחו, וואנו, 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 אוי עבדה דקודשה בריחו, וואנו, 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 וואי, וואי, הוא אומר, אני הרגשתי עבד של הקודש ברוך הוא. עבד, זה עבד שיודע, אני אין לי כלום, זה הכל של האדון שלי. מה שקנה עבד? קנה רבו, וואי וואי וואי. וואי ורבותיי, איי איי איי. די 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 די. הוא קם בבוקר, רצה כוס חלב, הלך לבית הכנסת ואז הוא התחיל לשמוע. הוא הבין שזה האזור, הוא נלחץ, הוא לא הבין עד כמה. בצהריים שחזרו למנחה הוא הבין יותר. מוצא החג הוא קיבל את הבשורה שבאוהל שלו איפה שהוא ישן, שני החברים שלו נהרגו, אימח שימם וזכרם של המחבלים, 4 וידוי הריגה, הלכו וחזרו 4 פעמים. הוא אומר, חורו את כל האוהל. והחבר הזה שאמר לו, תשמע לזה, הוא מצב קשה, השם ייתן לו רפואה שלמה. רבותיי, מוצא שבת, שמחת תורה, כולם הלכו הביתה, הוא נשאר בבית הכנסת. נשאר לבית הכנסת, הוא אמר, הוא מספר, אמרתי אלוקים, ביום שאני הבנתי שהידיים והרגליים לא שלי, שהעיניים לא שלי, הבנתי את זה! השארת לי את הידיים והרגליים שלי אצלי. אני הבנתי שהעולם הזה לא הפקרות, אני הבנתי שיש דין ויש דיין, אני הבנתי את זה, ביום שהבנתי את זה! אתה זיכית אותי, עד עכשיו בהורות גבוהים. חבר'ה, זה מוסר גדול, זה מוסר גדול חבר'ה. לנו זה מוסר גדול חבר'ה. העיניים לא שלנו. אתם יודעים, חברים, עכשיו המצב בעייתי מאוד. מה זה בעייתי מאוד? שעת מלחמה, שעת מלחמה.
ואתם יודעים איזה דין יש על אדם שעכשיו יש לו דברים לא טובים במכשיר שלו? כאילו מה אתה עושה, בכזאת שהדין, כזאת ריתך, שיש דין דריתך בעולם, ואתה עדיין מסתכל על כאלה דברים, רחמן ניסן, אותי, כנראה, זה מה שגדולי ישראל אמרו, שהמכשיר הזה לא רק הרעיות, אלא טמטום, כנראה שבן אדם טומטם, כי אם בן אדם יודע שיש אנשים עכשיו נלחם על החיים שלהם, על החיים שלהם נאבקים, כן, בשביל שנוכל לשבת ללמוד תורה, כמו שאנחנו אמרנו, שאנחנו השומרים האמיתיים, ודרך אגב, גם את זה, מרגישים אבל לא מרגישים שהציבור באמת הרעני לזה, שאנחנו השומרים האמיתיים. רבו יישא, בתקופה הזאת אסור לקום מאוחר, מה זה לקום מאוחר? חביבי, מה זה? זה התנדר איתך, זה עכשיו נושא בעול, עכשיו אתה, הרי אנחנו טוענים שהתורה היא מעל הכל, נכון? אז אנחנו המקצינים הכי גדולים בעולם, מה זה הרפיון הזה? כן בא לשיעור תורה, לא בא לשיעור תורה, כן בא לתפילה, לא בא לתפילה, הלאו! הרי זה השמירה הגדולה ביותר, התורה, היום עכשיו בלי פדירות, קדימה! אלא מה, אנשים בטוחים שהידיים שלהם והרגליים שלהם הוא יכול לשאול עוד קצת, הוא שוכח שהוא עבד! הוא שוכח שזה ענה עבדה, הוא שוכח. הוא שוכח. וואי, אני לא רוצה יותר מדי להעריך עוד סיפור אחד. אבל לפני הסיפור הזה, אני רק אתרץ את מה שהקשנו. מה אמרנו? איך קוראים ליעקב אבינו, יעקב על שם מה? תעזרו לי, על שם מה? הרגל. אתה עושה צחוק? מה, על שם הרגל קוראים ליעקב יעקב, זה שם? בואי, תקשיבו טוב. והשאלה שהרב שאל אותי במשרד, ודירץ תירוצים יפים, איך יצחק מברך את עשיו? לא ראה, כתוב ברמב״ם, כתוב בחובות הלבבות, שהצדיקים שעומדים לפני השם, הרמב״ם כותב שזה האבות הקדושים, רואים ללא עיניים ושומעים ללא אוזניים. יצחק לא ראה? החוזה מלובלין ראה. החוזה מלובלין היה עיוור, שם מטפחת על העיניים ולא ראה, ראה רוחנית. הרמב״ם ראה את מטרת הקודש, כותב שהאות צדיקים שלא ראו בגשמי, ראו רוחני. אתה ככה ואתה ככה, ועל פי הגשמי אין לו עיניים. אז מה, יצחק לא ראה? אז מה התשובה? זה פשט יפה יפה רבו ישראל. שמעתי פשט אדיר. עיקר החיים שלנו, תקשיבו טוב חברים, זה מלחמה. זה שקשה לך. אומר אחד סופר, כתוב, על כורחך אתה חי, ועל כורחך אתה נולד, ועל כורחך אתה מת, ועל כורחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אומר אחד סופר, על כורחך מהדברים שקשה לך, מזה אתה חי. על כורחך, בקושי, הולך ברחוב, קשה לשמור על העיניים. בעל כורחך, עדיין אתה חי. מי שמתחיל קשה לו לשמור שבת, זה ייתן לו את כל השבתות שלו. מי שקשה לו עם המכשיר שלו, איי, זה קשה, לא יכול, לא יכול. חביבי, זה יהיה. הייתי לא מזמן שבוע שעבר, חתונה של בחור. הוא שבר אצלי שלושה אייפונים. שבר, קנה חדש, שבר, קנה חדש, שבר, קנה חדש. התקשרתי למתוק בדבש, רבוי שפריש. עמדתי לבחור הזה, שומע דרשה, מתעורר ואחרי זה חוזר לעצמו. כן. אמר לי, אתה לא יכול רק שהוא ישבור. תגיד לו שילמד גם אחרי זה משניות, ויקרא דף אחד של זוהר, וכל יום יהיה לו שיעור תורה. אין דבר כזה, אני רק שומר. צריך גם לעשות משהו. אמרתי לו, אני לא שומר חיים לו. אמרתי לו. לא שומר לך, לך למישהו אחר. רבותיי, הוא קיבל על עצמו, הוא התחתן היום בבית של תורה, חמיב, בן תורה, בת צדקת. רבותיי, אסור להתייאש מיהודי, היה קשה לו, היה בשביל תחתית, הוא אמר לי הרב, אין לי בכלל בחירה אם לעשות עבירה או לא. אבל הוא שבר, התמודד, הקים בית של תורה. הוא אמר לי הרב, בן פורת יוסף, שנה וחצי, אפס טעויות, אין פגם אחד, יש את הבא שלו. משניות, יש גל הרב, קשה לי, ניסיונות. למדת משניות? קראת זוהר? באת לשיעורי תורה? אתה בא לתפילות? לא, אתה יושב בבית, קשה לי, יש לי ניסיונות. מה חשבת? שמי יבוא לך ללמוד איתך? יהושע בן נון? שמואל ב'? מי? תנא קמא? מי? קשה לי, מה אתה אומר? כן, אחד בא לרופא, אמר לו, דוקטור, אני סובל מכאבי בטן. הוא אומר, מה חשבת? ליהנות מהם? ברור שסבול, כאבי בטן סובלים. דוקטור, אני נראה רע, אמרו, תחבא את האור. היא לא פסיכולוג. אבוי זי, תקשיבו טוב. רגע, דן חמש, עושה פה בלגן. חברים, שיעקב נולד. זה לא חוכמה להיות יעקב אבינו, בנו של יצחק. חוכמה שיש לך יצר הרע.
אם יעקב היה נולד ככה, חופשי, בחייהם, לא הייתה לו מעלה גדולה. המעלה של יעקב שהיה לו יצר רע, ידו אוחזת בכבשיו. יש לו יצר רע ליעקב. אומר יצחק, הילד הזה הצדיק הזה, יש לילד הצדיק הזה גם אחיזה עם יצר רע. הוא לא קדוש מלדה, יש לו מלחמה, יש לו גם יצר רע. אז זה אני אקרא את השם שלו, זה השם של בחיר האבות, זה השם של עם ישראל, הכי קרא שמו יעקב. עכשיו מובן טוב מאוד, שזה יופי, עכשיו מובן טוב מאוד, למה רבקה, רבקה בכתה? למה נתפלת להיריון? אורחיים הקדוש אומר, חס וחלילה להגיד שהיא בזה להיריון, אורחיים הקדוש שהצדיקים לא אכפת להם האיסורים בשביל לקבל עולם הבא, מה אכפת להם האיסורים בכלל? אז הוא מתרץ כבר דרכו, אורחיים הקדוש ושם תירוץ אחר, אבל יש תירוץ יפה שזה מה שאמרה, היא אמרת, לא אכפת לי. אבל מה? יש לי שני גויים, וזה ילד שבא עם תפילות. אמר לה, השם, הכל בסדר. יהיה לך ילד אחד צדיק, יש לך אחד יעקב. היא אומרת, כן? אבל מה, תפילות שלי לא עזרו, למה אחד רשע? הוא אומר, לא הבנת, שני גויים בביתנך, הרשע הזה בא בשביל, אני התפלל שיהיה לך ילד צדיק גמור, וילד צדיק גמור, בלי רשע נגדו, בלי יצרה נגדו, הוא לא צדיק גמור. אז זה מה שאמר לה, שני גויים בביתנך, ולומים מאחי פרדו, אבל תדעי לך, השני הוא רק תפל הראשון, הוא לא עומי לא מאמץ, ורב יבוא צעיר. בגלל שהתפלל לבן צדיק, קיבלת גם יצרה, כי בלי יצרה, הוא לא יהיה צדיק. וואי, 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 וואי. עכשיו מובן טוב מאוד שהוא קורא לו. בוא אליי בבקשה. יעקב, אני לא יכול לברך אותך. אני לא מברך בני תורה, קדושי עליון. למה? כי מי שלא מבין במלחמת היצר, ולא הלצרה, הוא לא יכול להנחיל לכל... אם יעקב היה קודש קודשים, כמו שבהתחלה כולם חשבו, שאין לו בכלל יצר הרע, יעקב לא יוכל להעביר את הברכה לדורות. כי מה נעשה בתפשין פי דלת, שיהיה יצר הרע? הברכה של יעקב לא תספוס, כי הברכה של יעקב היא בלי יצר הרע. אחד אומר לו, בוא אליי, אני שומע שיש רק כל יפה, כל יעקב, בוא נראה אם יש רק גם יצר רע. הוא התחיל לגרוע בו, אומר לו, אופה, אני רואה יעקב, שהידיים שלך ידי עשיו. מרגישים שאתה נגעת ברגליים של עשיו, גם לך יש התמודדות עם יצר רע. זה לא בא לך בדנה, אתה נלחם, גם ברוך יהיה. מלחמת היצר, מלחמת היצר. תעשה ותצליח, לכן יעקב הצליח, וואח, אני מסיים את דבריי. סיפור ששמעתי, מהרב מאיר אבו חצרה, אתם מכירים אותו מאשדוד? הוא מדבר, רב מאיר אבו חצרה מדבר, מי שמכיר אותו, יש לו לשון פיוטית. הוא מדבר בחרוזים, מכירים אותו? הוא איש קדוש ונורא, מתוק מדבש, באשדוד. ראש כהן חשוב, קיצור, הוא יהודי ענק, בנם של קדושים, והוא בעצמו, תלמיד חכם וקדוש. הוא מדבר, יש לו חרוזים, שהוא רואה אותי אומר, או ידיד נפשי ואהובי, לאיש ולוי, בתורה בקי, הרב ליאור זה ידידי. כבודו יפרח ויסגה, ועל כל הכרח יעלה, עד יעלה, כבודו הבהיר והנהיר והמהיר והזהיר, עוד ביותו בקהיר עם חליפה של בגיר ואוכל טונה של דגיר, ניסח את החמרמיר ברכבת לילה לקהיר. פעם עשיתי לו את החרוזים שאיך אני מחכה אותו, הוא נשפח, הוא אומר, כבודו משמח אלוקים ואנשים. יצור, רבותי תקשיבו טוב. הוא מספר שבאלול הגיע אליי נער מנוער ממצוות, ופניו מצעיבות ומוריקות, ויבקש ממני מליבו עמוקות, שחפצו בו למצוות. אמר לו, הגיע אחד בן 30, בן 30, בחור בן 30, צעיר. אמר לו, הרב, התחזקתי, כנס בג' באלול, דפשת בג'. אמר לו, הרב, התחזקתי, באמת התחזקתי. זה סיפור, שמעתי את החבר'ה, אין דברים כאלה סיפור, זה פילי פלאים, מה זה כוח של מצוות. אמר לו רב, התחזקתי מאוד הרב, אבל אגיד לך את האמת הרב, אני קשה לי כל התרי"ג, כבד עליי. מצווה אחת. נתחיל במצווה אחת, נראה מה קורה. כבודו ייתן לי מצווה אחת. הרב אבוחצירא אומר, ואני ברעיוני ובהגיוני והגיגי, חשבתי איזה מצווה לתת, לזה שלפניי. ופתאום עלתה במחשבתי, על מקווה טהרה לבחור שלא דתי, אומר, ואז אומר, אני חושב לעצמי בראש, מה אמרתי לו מקווה? הרי מקווה זה לא חובה. מקווה זה דבר גדול, זה חסידות, אבל זה לא חובה. מקווה לגברים, זה חסידות. מה? אומר, אבל נזרק לי מהפה מקווה? אמרתי שיהיה מקווה, לא סתם, כן? דרך אגב, רבה רון רטה כותב את זה. לפעמים נזרק לבן אדם מחשבה ראשונה, היא קדושה. אומר, אחרי זה, לפעמים בן אדם עכשיו עובר ברחוב, מי שאומר צדקה,
אתה אומר, יאללה, ניתן לו 5 שקל. אבל רגע, אבל אולי ניתן את זה לילדים שלי, ישמח אותם יותר. זה גם סברה. לך אחרי הסברה הראשונה, כי הסברה השנייה זה כבר יצר רע. אומר, שראשי נמלא טל, הסברה הראשונה מלא טל. קבוצותיי, רסיס אלילה. השאר זה כבר יצר רע. חברים, תקשיבו טוב. אמר לו, קח מקווה. אמר לו, הרב, וואלה, פגעת בומבה. אומר הרב, אני חולה ים, חולה מים, חולה מים, הרב, אני חולה מים. ועכשיו שאתה אומר לי, מקווה זה גם מצווה, הרב, אתה לא יודע מה, 40 דקות כל יום אני יש שם, חבל לך על הזמן הרב, אתה לא מכיר אותי הרב, אני נשמתי גלגול של ברבור. אמר לו, חן חן, לידיד נפשי ואהובי, שחפץ לשחות בבריכתי, אל תחשוב בעצמך שהמקווה דומה לבריכה. קסקסים עפים באוויר, מולך ואצלך. רבותיי, כל בוקר ב6, הבחור אמר, הרב הבטיח לו שנה טובה, אומר שנה טובה. קם כמו בז הוא קם, לא כמו בז. טס למקווה, מיט מיט. עוד הזמן, לפי המחלוקת באחרונים, מה היה שם? נתן שם ריצה כל יום. בשמחת תורה, גם הבחור שכזה נסע עם אשתו למסיבה. היו שם אנשים עם אישה וילדים, זה היום ונורא מה שהולך שם. טוב, עכשיו הוא לא דתי, חילוני גמור, מסיבות וזה, אבל הוא קיבל עצמו מקווה. הוא קם ב6 בבוקר במסיבה, אומר לאשתו, מקווה, מקווה, מקווה. אומרת לו, מקווה? אתה נמצא בשיא התומה. טוב שלא ביקשת שהתקליטן יתקלט בשעון שבת. והגיטריסט יעשה עם גנרטור של החזוניש, וגם שהמים שזורקים שם לאלכוהול, שיהיה מים, אתה יודע, מלמעלה של מי ברק. תגיד לי, אתה חולם? אמר לה, אל תקררי אותי, אל תהיה המלאק. אל תהיה המלאק. הבטחתי לרב עם הזקן. 200 שקל לאברכים לחלות. אל תקררי אותי. אומרת לו, איפה תמצא מקווה פה? אומר לה, אני אחפש. חבר'ה, זה סיפור אמיתי, חבר'ה. תשמעו את הרב, אומר לכם סיפור עם קבלות. הרב מאיר אבוחצירא. הוא תפס את הרכב שלו, מתחיל לחפש שם בעוטף עזה, מקווה טהרה. הוא הגיע לסדרות. רק מדמיין כאילו איך זה היה, הוא הגיע לסדרות. סלח לי, אחי. חבר'ה, שנייה את עופר לוי. אתה אוהב לחזור לכם. חבר'ה. סלח לי, אחי, יש כאן מקווה טהרה. אבל בסדרות חשבו שהוא צוחק עליהם. אמרו לו, אין פה, לך, אין פה. רק אז הוא קלט שצחקו עליו. הוא לא אחז, הוא ממשיך, אתה יודע, אם אני שירים ברכב, מחפש מקווה. הייתי על הרב ציון ברכה, שהיה קודש קודשים, היה אחד מהל"ו צדיקים. פעם אחת פינו אותו בשבת לבית חולים, בשבת. אז באמבולנס הוא פתח את החלון של הכביש וצועק לכולם, שבס! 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 לא הבינו מאיפה הוא בא להם. היי ורבותיי, יאי, יאי, יאי. הוא הגיע לנתיבות עם הרכב, עם אשתו. היא אמרה לו, אל תשאיר אותי לבד, אני פוחד פה מכל המסוממים. אל תשאיר אותי לבד, אני בא איתך, אני אחכה לך באוטו. אמרה, זה לוקח לי הרבה זמן, יש הרבה כוונות אצל הברבורים. נכנס למקווה, בכניסה לנתיבות, מקווה דרבנו יורם, של הרב ורצ'יל, זכר צדיק לברכה, שהם יצאו, הם כבר שמעו מה הולך שם. מיד נכנסו לאיזה מקום. ניצלו לו החיים, הוא בא לרב אבוחצירא, אמר לו, כבוד הרב, הצלת לי את החיים, הרב. בקשר לתרי"ג, אין לי בעיה, כבוד הרב, שים לי תרי"ג, שים לי תרי"ת, אם אין מצוות, תביא גם מהקוראן, אני מוכן לקבל מה שיש, שים מה שאתה רוצה, מוכן לקבל הכל. תראו מה זה, מצווה אחת שיהודי לוקח, מצווה אחת שיהודי לוקח, בוא ישראל, בוא נזכיר לעצמנו, סיימתי את דבריי. הכל לא שלנו, הכל שלו. מה אשיב לך, והקול שלך, לך שמיים אפרץ לך. היי, ואנחנו עמך וצונך, אז הקול שלו, לך ידיי, לך רגליי ורעיוניי ועיניי, הקול שלך ריבונו של עולם. בוא נשמור על מה שהקדוש ברוך הוא נתן, הוא נתן לנו את זה בשבילו, בשביל התורה והמצוות והמעשים טובים.